אורח כמו שצריך, כן? כל אורח שמגיע, כפי עניין האורח, ככה דבר איתו, כך כתוב בהלכה, כן? וגם לאכול ביחד עם האורח, סיפרתי לכם, כן? אתם יודעים שאברהם, כשיורד ההלכה, מגיע אורח, צריכים לאכול עם האורח. כל דבר שמגיע האורח, מביא איזה אוכל שהוא רוצה, מביאים לאורח אוכל שהוא רוצה, צריכים לאכול ביחד עם האורח. אז אברהם פחד, ריבונו של עולם, כל המורחים בו, אני מכניס כאן מלא אורחים, ואין לי כוח לאכול את כל האוכל. זאת אומרת, אני בא, יכול להביא אורח ולאכול, אורח שני, יאללה, לאכול, אבל כמה אפשר? והנה, שימו לב רבותיי, אז מה קורה? אז אני יכול להביא הרבה דברים, אבל כמה אני יכול לאכול? אמר לה' יתברך, אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך, שכרך הרבה מאוד. אז ביידיש, אצל החסידים קוראים את החומש ככה, אל תירא אברהם, אנוכי מוגן לך. אתם יודעים מה זה מוגן? מוגן ביידיש זה בטן. אל תירא אברהם, אני הבטן שלך. אתה תאכל, תאכל כמו בוכרי בהשכרה, בלי סוף, כן? קרנף אשא עיניך, ונתן כולל אליך גם כבשים וקרנפים לשולחנך. קרנף, יהיה בסדר, אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך, שכרך הרבה מאוד, אני הבטן שלך אברהם. אל תפחד, אני הבטן. כוח אדיר ורב. הנה מוריי ורבותיי, אברהם ישיב מאורחים, וכל מי שבא, היה מדבר איתו. היה מגיע אורח ערבי, הוא ערבי, תפדל, בחמוד, כזז, כן, מה רוצים לאכול, מה אמין, אנא בדעלם, בדעלם, מגינים סקול, מדבר איתם ככה ביחד, סדדי סדדי, סבח לכם, סבח לנור, חלבה של ג'דידה, ככה, מדבר איתם ביחד. כנס, בחבוד, היה מגיע פרסי, ג'ונם, מיכאי חורק, רוצה לאכול משהו, כן, כל אחד מה שמגיע, ככה עושה לו, בקיצור מוריי ורבותיי, אברהם מכניס את המלאכים, בחבוד ייכנס. המלאכים אומרים לאברהם, אברהם תשמע טוב. היסר אשתך, בועל, בועל יופי, כל הכבוד, בועל. תגיד לה שיש לה בן, חבל על הזמן. יצא לה בן, פגז, איצלה. אברהם שמח, סיבה גדולה, אבל שרה צחקה. שרה צוחקת. השם יתברך כועס, כביכול, כביכול, אומר לאברהם, למה זה צחק השרה? למה היא צוחקת? למה היא צוחקת? כי כתוב אצל אברהם שהוא צחק, כן, אבל התרגום אומר אצל אברהם צחק, חדי. מה זה חדי? שמח, שמח. אצל אברהם זה הייתה שמחה. אצל שרה זה היה לגלוג. מה זאת אומרת? מה? שרה לא האמינה, אבל הפסוק אומר, אחרי מלותי הייתה לי עדנה, ואדוני זקן. שנייה, צריכים פה להבין מה הולך כאן. צריכים להבין מה הולך כאן. שנייה, שרה מאמינה או לא מאמינה? שרה מאמינה או לא מאמינה? שרה מצד אחד אומרת, תשמע, אחרי ולותי הייתה לדנה, אז זה יכול להיות שיהיה לי ילד. אבל שרה מצד שני התפללה כל הזמן. התפללה, ריבונו של עולם, אני רוצה ילד, אני מתחננת לילד. רגע, אז אם התפללת לילד, גם שואל אחריכם, זאת אומרת שאת מבינה וגם מאמינה, את מבינה וגם מאמינה שיהיה כאן ילד. מאמינה, נכון? אז מה זאת אומרת שביום המלאכים, אומרים לו, יהיה לך בן. היא צוחקת, איך יכול להיות? אחרי בלותי הייתה לי עדנה, אני כבר על רטט, מסכנה, די, אין מצב. רגע, למה גברת? מה זאת אומרת? את הרי מאמינה. את הרי מתפללת, הרי היא הייתה זו שהתפללה כל כך הרבה, שאין לה ולד והתפללה. אז היא מאמינה, מה זאת אומרת כאן היא צוחקת? מה הולך כאן? זה היסוד וזה ההסבר. מראי ורבותיי, תשמעו הסבר יפה יפה, שכתוב בספרים הקדושים מרבותינו בעל המוסר, יסוד אדיר ורב. פשט אחד הכי פשוט שיש, שרה ימינה. כי אתה יודע, בא איזה רב, אז הוא אומר שיהיה לך בן, מאמינה. בא איזה, בוא נגיד, דוד מקובל צדיק, מאמינה. אבל בא איזה אחד ערבי לבית, הוא אומר לה, יהיה לך בן, הכל יהיה בסדר, יהיה לך בן, חזק, יעלה פה אצלנו בעזה, בעמודי חשמל. תודה רבה, תודה רבה, עם כל הכבוד לך. אני אסתדר עם הבן, עם הברכה של הרב, אני אסתדר עם התפילה, לא צריך את הערבי שיגיד. או, יישר כוח, הנה, הנה הכוסות. זה הכוסות של ירדן, זה רביבי. ברוך אתה אדוני, אלינו מלך העולם שהכל נהיה בדורו. אמן. שהכוח גדול. אז בגלל שהיה ערבים, אני מאמינה, ודאי אני מאמינה, מי לא מאמין, מה השאלה בכלל? ודאי שאני מאמינה, יש לכוח של אמונה שרה, גמרא מסרת מגילת דף ב', אומרת הגמרא, שרה נקראת עסקה. למה נקראת עסקה? שהייתה סחה ברוח הקודש, שוחה ברוח הקודש, שרה הייתה עצומה ונוראה. ודאי שהאמינה. אז מה הנקודה הגדולה? הנקודה המרכזית הגדולה ביותר, ששרה לא האמינה לערבים, זה הכל. אני מסתדר לבד עם התפילה. ערבים, אני אסתדר לבד, לא צריך את העניין של הערבים. עכשיו כוח, אני אגיע גם. החלבי, ברוך השם, לאט לאט. לא הזמן לאכול בשר. כן, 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 לא אכלתי בשר, לא אכלתי כלום. אני מהבוקר בר ברב. כן, מהבוקר, השתבח שמולד, ממש בר ברב, ממש בר ברב. טוב, בקיצור, מוריי ורבותיי, אני ממשיך הלאה, אכלתי רוגלחים, שלא יש שקר, רוגלחים וכמה תמרים. טוב, בקיצור, תמרים עכשיו, רוגלחים ב-12, מי שמעוניין כאילו לדעת הלו"ז, כן, ככה. טוב, בקיצור, בבני ברק חייבים להגיד הכל, התחלת, אתה חייב את המידע, אם לא עונה נרדם בלילה, כן, אתה חייב להגיד את כל המידע. תמר לך יבש. ארבע תמרים, ארבעה, והנה אני ממשיך. אז פשט אחד, מה קרה לשרה? מה קרה לשרה? למה היא לא מאמינה? מאמינה? בטח מאמינה. מה השאלה? מי לא מאמינה? מאמינה? אלא מה? כל ערבים. תודה רבה. אני פעם הגעתי לזה מקובל אחד. מה זה מקובל? אמרו שהוא מקובל, כן? טוב, אני באתי אליו, הוא הגיע לרב חיים רבי. לא יודע מה הוא עשה שם, והוא הגיע לשם. אז אמרו לי, תשמע, לך אליו, זה מקובל גדול, נותן ברכות, חבל לך על הזמן, שלוח הקודש, גש אליו. טוב, הייתי בחור צעיר. בחור, אני לא זוכר, הייתי בחור אברך. הייתי בחור צעיר, בחור, עדיין לא הייתי נשוי.
בכבוד, בכבוד, יכנסו נא, התוודרו נא, קדימה, הנה זה, הללו בעלי לגינין, קדימה. מה זה ספר חדש? הרב זמיר, חזק. בכבוד, בכבוד, בכבוד. תן להם חצי דקה להיכנס, אחרי זה לא יפריעו לי. כל אלה שבחוץ ומעוניינים להיכנס, יש לכם 30 שניות. נשמע הרבה נקוד בסדר, אני מרגיש ש... שטפח שמונה, כל הכבוד, כל הכבוד. להביא ביום הבחירות כזה ציבור. כולם בחרו, כן? לא. למה לא? כי יש זמן. כי יש זמן, אתה אומר. אתה אומר, בבית לא נהגו להצביע גם, אתה אומר. סגרנו, ממשיכים הלאה, בסדר? הלאה, נמשיך, רבותיי. אז השאלה ששאלנו, מי שלא היה, מי שהתפעל ערבית בדבקות נורא ונפלאה בכוונות של רבנו אריזל תחת כיפת השמיים. אז השאלה הנוראה, שרה מאמינה באלוקים, מתפללת, ראיה מתפללת, ריבונו של עולם, אני רוצה ילד, אין לך בית ולד, אני רוצה ילד, יהיה ישועות, יהיה בסדר, מתפללת. אז מה קרה שבאים המלאכים, שוב ושוב הלכה את חייה ונהיה בן ישראל, אשתך לא מאמינה, למה את לא מאמינה? אם את מתפללת ואת יודעת שיהיה, יהיה, מה הפחד? זו השאלה הראשונה. תשובה, א', אני מאמינה, לא לערבים, ערבי בא, לא מאמין לו, זה ערבית, זה חמודים ערבים, כן, נחמדים, הכל בסדר גמור, אבל לא מאמינים להם, זה אי אפשר להאמין לו, אתה לא אומר לך ככה, אתה יכול לעשות ככה, זה בעיה, כן, אי אפשר להאמין לו. ליהודים בקושי אפשר להאמין, כן, אז לערבים אנחנו נאמין. אז בוודאי שלא, היא לא מאמינה, לכן היא לא צחקה, היא לא סמכה. ולכן היא צחקה, אחרי בלותי הייתה לי תנאה, מה זאת אומרת? מה, כאילו, בשלמה אני, שאני נמצאת בדרגה של אמונה, באמונה גבוהה, בדרגה גבוהה של אמונה, אני יכולה להבין שאחרי בלותי הייתה לי תנאה. אבל ששרעה שמה, שאלה אותם הערבים פתאום אומרים כן, יהיה בן, והם יודעים שאני זקנה, מה, הערבים האלה הגיעו להשגה של מעל הטבע של אחרי בלותי הייתה לי תנאה? בשלמה אני יכולה להבין, אבל הם הערבים הבינו, לכן השרה לא האמינה. זה פשט אחד, תירוץ פשוט ורב. תירוץ שני, רבי ישראל. אתם יודעים, שרה הסתכלה ברוח הקודש. כתוב באריזל ככה. אריזל אומר שהצדיקים רוצים לראות האם הם יכולים להפך את הטבע. אומר רבנו אריזל, הצדיקים מסתכלים ורואים את השכינה. ברגע שהמצב נתון בטבע, שהצדיק רואה שהמצב נתון בטבע, אז הוא רואה את הקודש ברוך הוא כביכול כמו זקן ויושב בישיבה. ברגע שהמצב הוא מעל הטבע, שהצדיק רואה שהמצב מעל הטבע, הוא רואה את השכינה כביכול את הקודש ברוך הוא כמו גיבור, נער, על סוס, גיבור מלחמה. זאת אומרת, אני חוזר, אומר רבנו אריזל, שיש הנהגה של טבע, אז הצדיקים רואים את השם יתברך כמו זקן ויושב בישיבה. כביכול השם יתברך נראה עם זקן וכולי, זקן ויושב בישיבה. שיש הנהגה של מעל הטבע, השם יתברך נראה כמו נער, נער רוכב על סוס וכולי, גיבור מלחמה. מה הסבר המקובל? כן, אני אגיד למקובל, אני אחזור אליו. טוב, והנה, כך אומר רבנו אריזל. אומר רבנו אריזל יסוד. אתה רוצה לדעת אם מעל הטבע, צדיק מסתכל, רואה, אופה, רואה גיבור, צעיר, וכולי, יש פה מעל הטבע. שנה את הטבע. רואה זקן בישיבה? לא, אין פה מעל הטבע, יש כאן בטבע. אומר רבנו אריזל, שרה רצה לראות אם באמת המלאכים באמת צודקים ויהיה לי בן. אחרי ולותי הייתה לי עדנה ואדוני זקן ואדוני זה אותיות עדנות. היא אומרת, לא יכול להיות. הרי אם באמת זה נכון שאני זקנה ויהיה לי בן, הייתי צריך לראות עכשיו את השכינה איך, שהייתי צריך לראות אותו בתור גיבור. אבל עכשיו שאני רואה אותו באמת זקן, אחרי ולותי הייתה לי עדנה ואדוני, השם השם זקן, זקן, אז זה בטבע, אז אין כאן מעל הטבע, לכן אני צריך קבל הימינה. זה רבנו אריזל, הסבר יפה, יש לך כוח לרב, זה בשם אריזל. עכשיו שבו טוב. עכשיו הנה הגיע חבושים, יש לבח שמולה, אמרתי אין מצב שבבושת בן זכאי יהיה לי פחות מארבע כוסות. פשוט, לבח שמולה, זה נגמור את זה, זה דרשה של יומיים פה. צדיק שמשמע אותך, זכות החבושים תגן בהתרח, כבר אני אשתה. רבי ישראל, הסבר מובן? יפה. זה ההסבר של האריזל. אני חוזר למקובל, באתי למקובל, ואני אומר לו, גברך אותי הרב, אמר לי, מי שברך אותנו קדושים ותורים, ואיך את שם הטוב? אמרתי לו, ליאור. אמר לי, בן? אמרתי לו, יפה. הוא אומר לו, אני יודע. אמרתי לו, אז למה שאלת? אם אתה יודע, אז למה שאלת? כן, אז למה שאלת? יהיה מקובל, זה נחמד, הכל בסדר גמור. שרה לא רצה להאמין להם, בפרט שהיא ראתה ברוח הקודש, שכביכול שם השם,
בשכינה זה נראה כמו זקן, ולכן היא לא האמינה, לכן היא הייתה בטוחה שכאן עניין בטבע ולא נגד הטבע. עד כאן זה היסוד הפשוט והנפלא שכאן דיברנו עליו, עד כאן. זה שתי תירוצים יפהפיים, למה שרה צחקה ולמה שרה לא האמינה, הרי שרה הייתה שיא אמונה. אלו שתי התירוצים. אני רוצה להגיע לתירוץ שלישי, שבעצם זה יהיה המהלך של השיחה והרצאה היום בימינו. אתם יודעים, הרבה אנשים אין לבית הכנסת. מגיעים לבית הכנסת ובאים להתפלל, למה הוא בא? כי הוא יודע שהתפלל זה דבר טוב, למה הוא בא ללמוד? הוא יודע ששיעור תורה זה דבר טוב, הוא יודע. תגיד רגע, אבל למה יש כאלה שבאים לשיעור תורה והוא נרדם? הוא בא לשיעור תורה, מסתכל על הרב, אתה יודע, מנהים כאלה מצמצות, פתאום, מזרח, מזרח, מה ערב, מה ערב, למה לא, למה אתה יודע. אומר לרב, הרב, דרשה חלומית, חבל על הזמן, כבוד הרב. רוצה להגיד רגע, כבוד הרב, בשמיים מקבלים כל מילה שלך. אני הייתי עכשיו במטיב תדרכיה, רק את הקול שלך שומעים שם, במקיד. הייתי עכשיו למעלה במטיב תדרכיה, רק את הקול שלך שומעים, השתבר שמולת, כבוד הרב. זה פילי פלאים. עכשיו, יש הרבה אנשים, שימו לב, יש הרבה אנשים, אתה יודע, שזה לא בכוונה, אתה יודע, הוא לא ברח, אתה יודע, מסכן, אתה יודע, אולי. יש אנשים שיודעים, הוא יודע, כל חביבי יודע ומבין, והכל בסדר אצלו, רק הוא עושה, אתה יודע, הוא בא. מה, הוא לא יודע שאסור בטל תורה? מה, הוא לא יודע שלהירדם בשיעור זה לא נורמלי? הוא יודע, הוא עושה, לא יודע אם קומבינה, לא קומבינה, הוא עושה, לא משנה. מדי שבן אדם רוצה להיות ער, הוא ער, כן? מדי שבן אדם רוצה, הוא ער. פעם ראיתם בן אדם אוכל גלידה ונרדם? יש, בברבנל יש, אבל אדם נורמלי יש, אין. אדם בא, אוכל גלידה, נרדם. פעם ראיתם אדם אוכל לפה ונרדם? ראיתם פעם אדם אוכל לפה? איזה אוכל נרדם? מה, לוקח את הלפה וכך, היה תוקף אחת, אחת לאחת, אחת לשתיים, אחת לשלוש, אחת לארבע. לא משאיר תחיית המתים, מתחנן השוער, מה, תשאיר לי משהו בסיאנס? אין סיאנס, בוא פה, אני מפלק אותך, בוא פה, אין סיאנס. ראיתם פעם, זה פילה פלאים, מי יכול לגוע? פתאום אדם מגיע לשיעור, פתאום אז הוא נרדם, מגיע לשיעור, נרדם, או קריאת התורה, מכירים קריאת התורה, שיש חבר'ה שנפטרים על השולחן, אתה יודע, עם הטלית, אתה יודע, זה כמו הלוויה, עם הטלית ככה, על הראש ככה, אתה רואה נפטרים ככה, אתה מרגיש בית העלמין סגולה, ריבונו של עולם, מה קרה? למה כאן אתה נפטר, מה קרה? קשה, מתי שאתה רוצה קשה, מתי שלא, לא. איזה אחד, קיבל משכורת, תוספת 2,000 שקל. הוא רגיל לקבל 8,000, רואה 10,000. רואה שאתה בא שמולד, אבל זה היה לו ספק. פינוק. או טעות, פינוק, או טעות, הלך לגינה, תפס פרח, פינוק, טעות, אוהב אותי, לא אוהב אותי, פינוק, טעות, פינוק, טעות, יצא לו טעות. הוא אומר, רגע, תגיבו, לא הרשבתי, פינוק. טוב, סיבק אותה, לא קרה, לא ידע, זה פינוק, מסתום עם החזוק, יאללה, בעל הבית שכל כך אוהב אותי וכו', פינוק. שבחודש אחר מכן הוא קיבל משכורת פחות 2,000 שקל, 6,000. מיד הוא בא למשרד, מה צריך להיות? שערוריה, לא יקום ולא יהיה. אמר לו, אדון, אופה, אדון, תרגיע. אמר לו, אבס אדוני, אתה כל כך לא סובל טעויות. רואים שיש לך איזה משהו אנטי נגד טעויות. אדם החודש שעבר לא באת שהייתה טעות. מה אגיד לך את האמת, אדוני הבוס? אמרתי, אדם יכול לטעות פעם אחת, אבל פעמיים לטעות זה לא מתאים, זה כן. פעם אחת אני יכול לקלוט, אין בעיה, אבל פעמיים טעות זה לא מתאים. מתי שנוח לו, זה טעות. מתי שלא נוח לו, זה פינוק. ככה האדם חי, רבי ישראל, אדם מגיע לתפילה. אתה מגיע לתפילה, מה קרה לך, ריבונו של עולם? מה קרה לך? כנס לענייני, אתה יודע מה זה תפילה? כל מילה שם זה אורות, כל מילה זה אש. הייתי השבוע בדימונה, שבת סמינר, ופרשת בראשית, מיד אחרי ימים נוראים, הייתי בחצור הגלילית. בשני המקומות האלה נגזר עליי במסלול של ההרצאות להתפלל עם מרוקאים בבוקר. אני אומר, נגזר עליי רבותיי, אני פה יכול לספר לכם עכשיו דרשה של מוות קליני, כאילו הייתי מחוץ לעולם וחזרתי, כי אני רגיל להתפלל עם אשכנזים ועם חסידים, ופתאום להתפלל עם מרוקאים, רבותיי, מוות קליני. התפילה מתחילה ובחיים לא נגמרת. וואי, והיה קוסט של המסע, חלבנה, ליוונה, 70, מנה, קוסט, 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 12, 13, כנמון. בזמן הזה אני אעשה קורבן פלוס קטורת, פלוס קופיקס, גם ארוחה בפרוק חוזר ועדיין בקורבנות. עמדתי שם לחזן, אמרתי, אפילו אהרון הכהן לא עשה ככה לבונה, כמו שקרה קוראת הלבונה. הגזמת, צדיק של אבא, כמה קוראים? עכשיו, אני רגיל, אתה יודע, אני רגיל. בבני ברק, פעלים אש, בני ברק פעלים בכל רע. ותקתקים את העניינים, אתה יודע, יש כאלה בחצי, נחסידים, אתה יודע, רק מיקס. הללויה, הללויה. הללויה, הללויה. השתבח שימחו. יוצר המאורות. יאללה, בכיף. שם הנשמה יוצאת לך, מילה מילה, אבא יהיה, אבא, מי סדר, סדר המערכה. זה יפה, זה יפה מאוד, זה יפה, כמו שאמרתי, מוות קליני, כן, זה חבל לנו. אתה יודע, ושם כאילו, זה לא חג, אתה רוצה לקרוא בעצמך? מי שאומר, אה, פשש, שקט,
לא צועקים בבית הכנסת. אני קורא סבירות של... לא צועקים בבית הכנסת. אני פעם הייתי בבית הכנסת של בני עקיבא. הייתה לי שבת סמינר במושב צפריה, וליד זה יש איזה בית הכנסת. אתה מגיד, היה שם חבר'ה, רבותיי, באו, דיברו. מה זה דיברו? פם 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 אמרתי לה גבי, תשמע צדיק, קודם כל המחיצה שם הייתה שקופה. אמרתי לה גבי, אם היא שקופה, למה צריך מחיצה? הוא עושה לי עם השפה, מינה גם מקום. טוב, בסדר. אחרי תשאלתי אותו, מה כל הדיבורים האלה? כמה דיבורים יש כאן? הוא אמר לי, זה דיבורים, ככה נוהגים בו. אמרתי לו, מה זה נוהגים? אמרתי לו, אם אתם מדברים, למה צריך חזן? הוא אמר, החזן פה, שאנחנו נדע שכשהוא הולך, הסתיימה התפילה. זה נקודה, כאילו. זה לא נפקא מינה מה הוא מדבר, מה הוא אומר. יכול להיחנק לבד, זה עניין שלו, הוא בחר להיחנק. לא מקשיבים בין אם כך, בין אם כך. כשהוא הולך, הסתיימה התפילה. החזן בעצם זה מורה דרך. רבותיי, טוב, בקיצור, הם דיברו ודיברו, אני לא התרכזתי, התחלתי להתפעם כל העם. ועבר דוד את השם, פתאום בא לאחד מהם, אומר, פה לא נוהגים להתפלל בקול. אמרתי לך, תחת נגניק. אם חשבת שנפלת בו לאיזה בני ברק, יישא לי מהעיניים, אל תחזיר אותי אחורה, כפרה עליך, תראה, לדבר, כן, עכשיו נפל לאיזה אחד הפלפון. באתי כאילו, באתי עם זה של החסידים, היה בטח שנולדתי במאה שערים, אתה רואה אותי כזה לבן, שקית חלב. אמרתי, תשמע, צדיק שלה, בא, תן לי להתהפך פה, אל תחזיר לי פה את הגלגולים, את הג'ננו, תעזוב, אל תשגיע אותי. זה בא לתשובה ככה, אחי, אל תחזיר לי את האנפין חשוכין. קיצור, מנהג המקום לא מדבר, ראית, מדבר פה שעה, כאילו, מדבר בכל רם, להתפלל זה בעיה, לא שונה. וואי ורבותיי, אז כמו שאמרתי לכם, הייתי בדימונה. אתה רואה אנשים מתפעלים, באמת, יהודים יקרים, חבל על הזמן, מתפעלים וזה, גם אחרי זה היה מכות, זה יפה, כן? עשיתי שם אחרי צהריים שיעור שעתיים, שעתיים, מה זה שיעור חיזוק וזה? אתה יודע, אתה מצפה שיהיה תוצאות, הלכו לסמינר, יזכרו בתשובה, מה תוצאות? מכות אחרי מלכה. יפה, זה חשוב מאוד. רואים שהכנסתי הרבה ברן, כן, בהרצאה, כן, שתבח שמולה. לא, אבל יפה, יפה מאוד. אני שם דימונה זה רואה, הם בעיר והם בישראל, שם יש הרבה תשובה. הנה מוראי ורבותיי, שימו לב טוב. אז כמו שאמרתי, אני מסתכל, אתה אומר, ריבונו של עולם, הרבה אנשים באים לתפילה, כן, אז כמו שאמרתי לכם, שם היה קשה לי לתת. אתה גם רוצה לכוון, אתה לא מצליח. למה? כי זה מאוד לאט, וגם אתה לא יכול לדבר בכל רם. אז כאילו, אתה צריך לקרוא ככה בשקט. אני לא, כאילו מקסימום השן מתחזקת, אתה רוצה להתחזק בתפילה? אתה רוצה, קשה, קשה מאוד, וזה אחד כאילו קורה, אתה יודע, ויש כאלה מאה רצות, אני מנת בפה. עוד אולם הוא נהגית, כאילו אולם חשדו. עם המנת בפה, זה יפה, חבל, זה מוטות בדבר. אבל רבותיי, אני רוצה פה להבין פה משהו מיוחד. באים להתפלל, נכון, הרבה, מי לא בא להתפלל? למה אתה בא להתפלל? כי יש פה תפילה, למה? כי יש פה השם. למה? כי צריכים להתפלל. אבל רגע, אם כבר אתה בא, אתה יודע מה זה תפילה? אומר אברהם הוא לא ז'ין, בספר נפש החיים. אומר מילה של תפילה, מילה אחת, שתקנו את האנשי כנסת הגדולה. כל מילה זה עוצמה, כל מילה זה אנטיביוטיקה, זה עוצמה אדירה, תבין. המילה נכנסת לתוך הלב, זה אינדיבידואלי לכל יהודי ויהודי. אתה נכנס באופן הפנימי והאינטגרלי שהאינדיבידואלי, אתה נכנס לתוך הריאלי, תבין, זה משהו עמוק, זה משהו גבוה, תבין. רבות, אולי היה פה היום, לא? כן, נכון, לכן אתם לא מזהים. טוב, בקיצור. הלו, אולי הרב שטיין לא היה. הלאה, נמשיך. והנה מוריי ורבותיי, אז כמו שאמרתי, הבן אדם מנסה. בסדר, זה טוב, אתה יודע, תפילה זה נחמד, אבל איפה האש? איפה האש? אני זוכר ללכת מדי פעם לתולדות אהרון בירושלים, ואז אני רואה מה זה תפילה. רבותיי, אותם מילים של הסידור, פה שינוי, שם שינוי, אבל אותם מילים, איזה אש, וואו, וואו, איזה אש, איזה שעגות, איזה אש, איזה אש. הבאתי איתי פעם כמה בעלי תשובה, ככה כולה. רואים ילדים בני 11 מתפללים, אש, תפילה, בכל רם, כל אמן זה אמן, כל אמן שלו זה סוכר כבוד הרב. כבודו רואה, הוא לא חש בטוב, הוא קיבל אנגינה, והתהפכו לו השקטי, איזה אש, רואים את האמן, ברוך ברוך שמו, אמן. יש כאלה בתפילה, כאילו, אתה יודע, הוא קורא את החזרה, וחבר שמו, אמן, אמר, אמן, שמוע, אמן, שמוע, פרסמת למשקת שיניים, כן, בדיוק, אמן, אמן, פרסמת למשקת שיניים חשמלית, אמן, אמן, ויש כאלה את זה, פתאום מתבוננים לך משהו, הלו, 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 everybody home, הלו, הלו, טפט, תסתכל, אתה בתפילה, או בשיעור, אתה באים לשיעור, אחד חוזר הביתה לאשתו, איך היה בשיעור פה? היה פה הרב גלאזר, חבל לך על הזמן, אחד התותחים, של כוח. היה פה אחד התותחים. נו, מה הוא אמר? מה הוא אמר?
לא תרסה מהידיים הרבה. מור אמר, האמת, הוא אמר דברים חבל הזמן, מה כולם צחקו והתחזקו, היה אק, בוא נופן, בוא נופן, פתאום תוקף, פתאום זה, פתאום חייך, פתאום שורף אתכם אייפונים. לא יודע מה נסגר עם הבן אדם, לא יודע מה הבן אדם, יש לו פיצול אישיות. טוב, מה הוא אמר? היה עוד רבנים, מה הם אמרו? הם דיברו, דיבורים. אני אומר לכי, אבא, לך תקשר, תגיד שאתה לא מגיע, תקשר למשרד הרישוי, תגיד שאתה לא מגיע, אתה אבא, תגיד, בואו לפה מושון שלא תעבוד עליי, איפה הם היו, מה הם דיברו? אדם בא לשיעור תורה, מה הוא אמר? אמר משהו על הפרשה. איזה פרשה? הפרשה שהייתה. מה היה? נו, מה שקראו בתורה. באיזה פרשה? פרשה מפורשת. איזה מפורשת? פירושים. וואלה, זה דפוק אורגינל זה. עם תעודות. יש לו תואר ב-A, בוגר הברבנל. וואלה, ולאדם ראש שיבת גאה. והקריות. בואלה, תגיד, אני אומר, היית בשיעור תורה מהבוקר. מה אמר? תגיד דברות אחד, תרשום. האמת, היה נחמד, היה בורקס. נהיה בורקס, תמיד אם יש כאלה באמצע שיעור מביאים בורקסים, ישר הוא מחשבן, לוקח שלוש לעכשיו, שתיים לאחר זמן, שלוש לאשתו, אחד לילד והוא מחשבן. יש לי ארבע, יש כמה ילדים, יש לי זונדל, חיים, דוביד, מוישי, מאיר, זה רק ילד אחד, חמש שמות. הוא לוקח לב. הגיע בורקס, שערי בורקס לא ננהלו. מגיע בורקס, הרב יכול לדבר למנורות. כן, המנורות מקבלות אורות. רבותיי, בוא נהיית בשיעור, למה לא התחזקת, ריבונו של עולם? רגע, התחזקתי, יפה, הייתה עברה, טוב, תחזור מה הוא אמר. הוא אמר דברים. זהו. עכשיו, מה קורה פה? מה קורה כאן? צריכים פה להבין מה קורה פה. שימו לב טוב. חז"ל אומרים, פשטה באבות. חביבין ישראל שנקראו בנים למקום. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. חביבים ישראל שניתנה להם כלי חמדה. חיבה יתרה, נודעת להם שניתנה להם כלי חמדה. חביבים ישראל מספיק, מה זה חיבה יתרה? מה זה החיבה יתרה הזאת? חביבים ישראל מספיק, לא, חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. חביבים ישראל שניתנה להם כלי חמדה. מספיק, לא, חיבה יתרה נודעת להם שניתנה להם כלי חמדה. צריך פה להבין מה פשט החיבה יתרה הזאת. תעשו לב טוב טוב מה שאני אמר לכם כעת, בסייעתא דשמיא. כמו שאמרתי, יש ידיעה שאני יודע שהכל טוב, אבל יש ידיעה פנימית שנקראת חיבה יתרה. תראו, יש בעלי תשובה, חוזרים בתשובה. הרב מדבר, יש בעלי תשובה, יוצאים מהשיעור אש, אש! וואלה, משהו. אש! באים הביתה, אתה יודע, הבעל תשובה חוזר הביתה, עכשיו כל המשפחה שלו חילונים, אמא. עכשיו הרב אמר שאת קליפה. אבא, על פי הנתונים שלמדתי עכשיו בשיעור, אתה בתנור 17 כפרה עליך, אבא. מתאים לך תנור 17, אבא. שם כל הבעיות, כל האגף שלך, של הפצועים. ככה. חוזר באורות. מה זה חוזר באורות? מה זה בא הביתה, תיקון חצות, יושב על הרצפה. מכיר את הבעל התשובה? יושב על הרצפה עם קרית של פומיקי. כפכפים של קיפי ובוכה. אוי לי, על גלות השכינה. אוי לי, חורבן בית המקדש. בוכה, חבל על הזמן, בוכה על גלות השכינה, בוכה, מה זה, אש, רבותיי. אני פעם בא אליי איזה פרסי אחד, הבן שלו חזר בתשובה. מקבוד לב, במשונם. מה עשית בבן שלי? מה עשיתי בבן שלך? מקבוד לב, בא בתוך בית, כל לילה מיילל, מיילל, כמו חתול. חור בראש, אמר לי זה בפרסי, סרדם חורט. עשה לי חור, ניקר לי מוח. עשה לי רק לא יודע, מה יש לבכות בתוך לילה? כמו חיה משמאלה מהבלילה, מסגנת זה גורי, מה הייתה לבכות? רגע, זה ג'יקה שמרחה. מה? מה יש לו לבכות? מה יש לבכות, רבותיי? מה יש לבכות? אמרת, שמע, זה תיקון חצות. הוא אמר לי, על מה בוכים, ג'ונם? מי? מה, מישהו נפטר לך חס ושלום? מה קרה, ג'ונם? בוכה כמו אבל! אמרתי, לא, זה הבית המקדש. אמרנו, היה, נגמר, אבן, דוד, אבן, אס, ג'ונם, מה זה בוכה? זה חור בראש, נהיה מפגר. מי בוכה על אבן? אמרתי, כיוונת לפלטון, מה ששאל את ירמיהו, זה מה ששאל אותו. מי בוכה על עצים האבנים? אמרתי, כבוד, מה עשית בבן שלי? נהיה דיווני, נהיה משוגע. נהיה דיווני, בהדבכתי. פאפלה, בהדבכתי. מה יהיה איתי? מי עשינו אותי? ככה בוכה לי.
רבותיי, אמרתי לו, תרגע, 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 זכית שהבן שרק ככה יושב ובוכה, זכית, זכית. אבל יש כאלה, שמים דרשה, ההוא שמע דרשה, תיקון חצות באש, יש כאלה שמים דרשה, חזק, יפה. יפה מאוד, מה עם תשובה? כן, יפה, תשובה זה מאוד יפה. מה אם נחזור בתשובה? כן, חשוב מאוד. שיהיה לכם בהצלחה, חבר'ה, חשוב מאוד. ויוצא החוצה, יכול להיות בשיעור של העוולה הזה, מדבר על שבירת העיניים, בבא, יוצא החוצה. הבית ושא עיניך, מי נתן כל אלה, אלה, גם קליפות להפפיך, הוא רק שכח שבגיהנום פיצוצים לפניך, מי נתן עצה מלך. עכשיו היית בשיעור השמירת העיניים, מה קראת את הגלגול של וישר? יצאת עכשיו, שמעת על שמירת העיניים, אתה אומר, בערך חזק, בוא נערב, באמת, באמת זה מכשיל, באמת, הרב צודק, באמת, חבל על הזמן, באמת זה עושה רע, זה עושה אימורים, הוא מסתכל, מה זה מסתכל, חבל על הזמן, רנטגן. יש אדם שיודע, ויש אדם שהוא לא יודע, אלא שלו חיבה יתרה נודעת להם, יש לו ידיעה פנימית. הוא לומד את הדברים פנימי, הוא לא משאיר את זה למעלה חיצוני, הוא לומד את זה פנימי, הוא הולך עד הסוף. הוא לא נשאר עדוד, הוא הולך עד הסוף, הוא יודע, יש פה עניינים. אתם יודעים, היה פעם בפרנקפורט, רב בדין גדול מאוד, שכחתי מה השם שלו. הייתה לו בת, צדיקה עם זקן, משהו חבר על הזמן. וכל השידוכים דיברו בה, שהיא ביתו של הרב הענוגה והחסודה. וכולם רצו אותה, לא היה אחד שלא רצה אותה. כל גדולי עולם, הציעו לה את כל הגאונים. זה המתמיד הזה, והמתמיד הזה, והוא שפיץ, והוא משהו מיוחד. עד שאבא שלה בחר חתן גרוש, בן 27, עם 4 ילדים. למה? כי הוא היה צדיק. ולמה תורה? היה אבל הרבה כאלה למדו תורה בהתמדה והוא לא רצה? לא. הוא אמר שהוא, אשתו זרקה אותו, חמיב זרק אותו בגלל שהוא למד תורה. הוא התחתן, למד תורה. חמיב אמר לו, לא, פרנסה, יצא לעבוד. הוא אומר, לא יצא לעבוד. מה אתה מתכוון לעשות אחרי חתונה? ללמוד. אחרי שיהיה ילד, ללמוד. שני ילדים, ללמוד. 10 ילדים, ללמוד. ואז מה? למות. לומד תורה מהבוקר עד הערב, זהו, רק תורה. טוב, אמרנו, טוב, אתה תתחתן ויהיה בסדר, אחרי זה נוציא אותך לעבוד. התחתן 4 ילדים, וראו שהוא לא רצה לתת לעבוד, מה עשה? אמר לבת שלו, את מתגרשת, לקחת בן אדם, תן גט, נתן גט, זרקו אותו. הרב של פרנקפורט רצה אותו לחתן, לבת שלו הרווקה. יושבים בוורט, ואז ההורים של החתן מתביישים, איך זכינו להתחתן עם הרב, הרב בית דין של פרנקפורט, איך זכינו להתחתן? והם שאלו את הרב, כמה להביא, כמה צריכים להביא, כמה שיש דבי? אומר להם הרב, כלום לא להביא. הכל עליי, רק תביאו את החתן, תביאו את התכשיט, תביאו את היהלום. ובאלה, מה? זה תכשיט. זה יהלום, על מה אתה מדבר? זה בן אדם שזרקו אותו עכשיו. רבותיי, אשתו שמרה על כבודו והיא לא דיברה ליד האנשים. אבל אתם יודעים, כשהאירוע מסתיים, אז הבעל עובר לבית דין הקונבנציונלי. אשתו מדברת איתו בארבע עיניים, שלפעמים נשאר רק שם בסוף שתי עיניים כי היא מוציאה לו את העיניים. ואז היא אומרת לו, תגיד לי, יש גבול לכל תעלול. רב רב, אבל די, לא מספיק לקחנו דוגמך, גם שקל לא יביאו, הכל עלינו. אמר לה, אשתי יקרה, איי איי איי, את מזכירה לי משל. אני אגיד לך משל, אתם יודעים, בדרך כלל שגבר רוצה להגיד אשתו משל, בליל שבת בסעודה, אז זה נתקע במשל בדרך כלל, כי אישה שואלת שאלות על המשל בדרך כלל, תמיד שואלת שאלות, כן? ואז אומר לך, חכי רגע, חכי, לא, אתה לא בהרצאה, אתה לא בהרצאה, תגיד לי מה המשל. מרוב העצבים, גבר מקבל עצבים, אין נמשל. אז היא אומרת לו, מה נמשל? מה נמשל, יא עצבני, מה נמשל? לא, הנמשל כתוב בבן איש חי שכל אחד צריך להבין את זה לבד. כאילו, תשחררי אותי, בקיצור, כן, מכירים את זה, כן, הבעל בא להגיד לי אשתו, אני שומעת, מכירים איזה עצבים זה בליל שבת? אני שומעת, אני פה, אני איתך, אני שומעת, דבר, דבר, ועם הילדים, בוא לגעת, בוא לגעת, כן, בוודאי. והיא בכלל לא פה! מוותר על הנמשל. רבותיי, שימו לב, אמר לה אשתי יקרה, אני אגיד לך את המשל. היה איזה אחד, באירופה, תימני, מגדל גת, באירופה. בפרדסים של אנטוורפן. מגדל גת, חזן וחזן וחזן. והנה הלך בשדה של הגת, חרש קצת שמה, שיגדל הגת יותר טוב. פתאום הוא נתקע במשהו. נתקע במשהו, ראה טבע עם יהלומים. עכשיו הוא לא יודע שזה יהלומים, כי הוא היה עני מרוד, הוא לא יודע בכלל מה זה יהלומים. היה בטוח שזה עדשים. בא לבית, שם את העדשים במרק. זה יהלומים. שם את זה במרק. מתחיל להרבב.
אומר, בוא נה, זה לא נהיה קשה, זה לא נהיה רך, זה קשה זה. בישל, בישל, אמר, טוב, אולי זה בא קריספי. שם את זה במרג, אדן ביסק, הלכה הסתימה. הנה רבותיי, הוא בא לשכן שלו רוסי, יבגני. תגיד לי, יבגני, אתה יכול לעוזר לי? מה צריך עזרה אני עוזר יבגני פה? בוא הנה, פה הולך, בוא, פה, בוא הולך, בוא, בוא הנה אני עוזר פה. יבגני, תראה, אתה מעולה בקי, בטח אני אגב בקי עדשים, אני גידלתי ברוסיה עדשים, גריסים, צ'ורבה. אמר, תראה אם זה, פתאום יבגני קלט זה ילומים, הוא אומר, תראה, זה עדשים מקולקל זה. תביא פה יבגני אוכל מקולקל, זה טוב. ברוסיה אכלנו רק מקולקל. תביא פה. יגאל את העדשים, יבגני מביא אותך עדשים לא מקולקל, כך, גמח. הביא לו גמח. ואני חוזר הביתה עם עדשים רכים. בא לי אשתו, בוא נה, יבגני, זה מטומטם. אני אומר לך, הרוסים האלה, אין להם שכל, אני אומר לך. תראי, זה עדשים, הבאתי לו את המקולקל, הוא אוכל. את מבינה עכשיו את הרוסים, מה קרה? וואי, רבותיי, איי, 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 הוא לא יודע. כשהרוסי לקחת על היומים, חזר לאוקראינה, בנה שם ארמון ליד גורבצ'וב. קנה בית חזק עם גינה חזק. לא, הוא בטוח שהוא עבד על יבגני ויבגני עשה עליו סיבוב. מראי ורבותיי, אמר לה הבעל, אשתי יקרה, הם העניים לא יודעים מה זה יהלום, חשבו שזה עדשים, זרקו אותם. אנחנו יודעים שהאדם הזה והחתן הזה זה יהלום מלוטש, אני לוקח יהלומים, אני מבין ביהלומים. כשאני התחלתי לדרוש לפני בערך 17 שנה, התחלתי לדרוש לצאת לציבור. לפני שיצאתי בארץ, היה לי שיעור קבוע, שבגלל שאתה יודע, לא רציתי לבטל אותו, ארבע חבר'ה, ארבעה אנשים, אחד נרדם, אחד נפטר, אחד בעולם המתנה, כאילו בין העולם הזה לעולם הבא, והשני סופר את המנורה שלא נשמעת כמה נפטרים נפטרו השנה. הייתי מדבר אליו, רבותיי, קבעו לי אסמתיים, הם לא פה. אחד יושב לכם כסם, לא פה. הנה רבותיי, היה לי אחד יושב, יושב לי את אחד בן 50 כזה ברסלב, אולי היה מהמסכן. באמצע שהוא אומר לי, יואו, ישועות. יואו, ישועות, ככה. יואו, ישועות, ככה, כל איזה 10 דקות לפי, יואו, ישועות. תבין? תבין מה? באתי לרב חיים רבי. עכשיו, הגבאי שם היה משגע אותי. איך היה מגיע? הייתי באמצע סיפור? מגיע שעה 9, זה היה שיעור ב-8-9, מגיע שיעור, מכילה כובד הרב, יאללה, נגמר. חזק וברוך! הוא היה בוחרי. בוחרי לא אומר חזק וברוך, הוא זר ברוך! הוא זר ברוך! אם תרצה לו עוד עושה, אתה מפסיק, הוא בולע אותך. לוקח את המילים מתוך פה! הוא זר ברוך! דקה לפני הוא עושה לי מפה. הייתי מבין שזה הוא זר ברוך. הבנתי. כבודיי, באתי לרב חיים רבי, אמרתי לו, כבוד רב, תראה מה אני עובר פה, כבוד רב, אני רוצה, די, מספיק כבוד רב, קיצור, ממש נפגעתי, למה? גם אני ארבעה אנשים, מוות קליני, וגם אני מדבר ככה, גם קוראים לי אסמתיים, למה אתה לא יכול לדבר, לא שומעים, לא מקשיבים, לא בכלל, ומצד שני לא רציתי לבטל, היה לי מצפון לבטל שיעור וכו'. התקשרתי לרב חיים רבי, כולי שבור, אומר לי, ליאו, אני שומע, ליאו, ליאו, מה, אני משוגע, תבטל, תבטל, זה ליאו, אמרתי, תודה רבה, זה קרה רבים, זה לא זה קרה רבים, זה קרה מטומטמים, זה לא זה קרה רבים. הרי הם לא יודעים להעריך, מה זה בן תורה, אתה נשמע, ליאו. רבותיי, אמרתי לו, הרב, למה זה ככה? אומר לי, ליאו יקר, נשמע תורה, מה נגר, מבין ביהלומים, הוא לא מבין, הוא לא יודע, צ'פצ'ול, משובש, אין לו השגות, הוא לא בן תורה, הוא לא עושה ספורצר בבוקר, יואו, יואו. משובש. נתן לי חיזוק, למה אני הייתי צעיר לימים, הייתי בן 21, 22, התפעלתי מהם. אמרתי, תשמע וכולי, מוריי ורבותיי, אמר לי, מה נגר מבין ביהלומים? הוא לא יכול להבין, הוא לא יודע מה זה יהלום. מוריי ורבותיי, גם לנו זה קורה. אנחנו לא מבינים מה יש לנו בידיים. באים לתפילה, יאללה, תחיה אותה, תכניס מרץ בתפילה, תכניס ברם בתפילה וכולי, תכניס. תגיע לדרגות, תגיע להשגות. עכשיו תראו איזה יופי. אחרי שלמדנו עכשיו את היסוד הגדול, סיפרתי לכם בעבר, לא נראה לי, היה יהודי בשם רב חיים קראוסווירט. זה קשור להרצאה הזאת, לכן גם אם מישהו שמע את זה, לא נראה לי ששמעתם את זה, אבל גם אם מישהו שמע, אני חוזר.
חיים קראוזי, את הסיפור הזה, זה קשור להרצאה שלנו היום. הוא היה איש מאוד גדול, גאון. היה בעל תורה אדיר ורב. היה לומד תורה מהבוקר עד הערב בלי הפסקה. הוא גם היה בעל חסד גדול. היה לו גמח גדול של חסד בכל הארץ, ומרוב שכבר שיגרו אותו בחידושי תורה שלו, היה כתוב את החידושי תורה בצד, ובצד היה כתוב חלות לא לשכוח למשפחת יודילבסקי, להביא יין למשפחת גודלבסקי, להביא גת למשפחת טרעמי, לא לשכוח להביא זה למשפחת קרנפייב, להביא להם שם כבש. היה לפי... חידושי תורה בצד השני לדף, אתה יודע ככה. היה פעם קונדרס שהוציא, ובטעות המדפיס הוציא את זה עם כל המטלות של החסד, זה היה משהו מיוחד, גדולי ישראל שיבחו את זה בהלוויה שלו, תראה מה זה, על החידושי תורה כתוב, זה לעזור. הוא אומר, הכיור של גברת כך וכך נשבר, לשלוח לה את התלמיד שיתקן לה את הכיור. אז זה קרה, אין להם, לא היה להם אוכל בשבת האחרונה, והדג שהביאו להם, הם לא אהבו אותו, עד להביא להם משהו, זה משהו מיוחד. הוא היה גאון גדול הדור, ואיש חסד ענק. מרוב ששיגו אותו בחסד, שהוא היה צריך ללמוד סוגיה ארוכה, היה בורח שבועיים. נעלם שבועיים. אומר שקשה לו להיות באותו מקום שאנשים צריכים עזרה והוא לא יכול לעזור, ברח, שבועיים. יום אחד הוא הגיע באירופה, הגיע אליו אחד, אמר לו כבוד רב, תעשי לי טובה. אני חייב עזרה. מה קרה? אמר לו כבוד רב, יש לי כאן באירופה הרבה הרבה כסף, ואני יודע שאולי אני לא אשרוד במלחמה. אני רוצה להפקיד ביד הרב את הסכום. אמר לו כמה? אמר לו 12 מיליארד. בשבילי? אמר לו לא. זה יהיה בבנק. למה? נעשה גמח. אני מכיר את הגמח שלכם, כבוד הרב. כשאתה בא לבקש את הכסף חזרה, אומרים, תשמע, הגמח במצוקה. אז בוא, אני מעכשיו רוצה לעזור לכם שלא תיכנסו למצוקה, הכסף לא אצלכם. והנה, שמו את הכסף בבנק בשווייץ, אבל פשוט אני פוחד להיפטר, ככה אמר לו, כי אני אדם מבוגר, לא יודע אם אני אשרוד את המלחמה, אז אני שם את החשבון בנק על שמי ועל שמך, שאם אני נפטר לבית עולמי, הכסף על שמך, אבל לא בשבילך. אני סומך עליך כי אדם ירא שמיים ואיש חסד גדול וגדול הדור, סומך עליך שאתה תעביר את הכסף לאחד מזרעי וזרע זרעי, אני לא מכיר אותם עכשיו, אני לא יודע איפה הם כי אנחנו בגולה, אבל אם אחרי המלחמה יצא לך לפגוש, תיתן את זה לאחד מצאצאי. טוב, הרב אמר לו בסדר, ואם אני לא אמצא את אחד מצאצאיך, אולי לצורך העניין אני גם אהיה צאצא. אמר לו, לא. אמר לו, זה רק היה מבחן, זה הכל. ניסיתי, זה היה ניסיון. אמרה, רבותיי, יא יא יא, פרצה מלחמה, אוי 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 אוי, והבן אדם נפטר באמת. חיים קראוזר שנים מתהלך עם הכסף הזה שהוא יודע שיש לו בשוויץ בחשבון 12 מיליארד, הוא אומר חבל, לא חבל, היהודי הזה יכל לתרום את זה לחסד, לצדקה, כמה אנשים מבקשים ממנו דברים ויכל, הוא לא רוצה, הוא רוצה צאצאים. איפה אני אמצא את הצאצאים שלו? במדור לחיפוש קרובים חיפשתי שם ולא מצאתי חיפוש קרובים, לא מצאתי. הנה מוריי ורבותיי, יום אחד רב חיים קראוזר עולה לרכבת והוא ידע שיש רמב״ם, הרמב״ם אומר שמצווה לתת לעני, לא רק לתת לעני כסף, אלא לתת לעני חיוך. בא לך בן אדם בדלת, דופק. אפשר צדקה? כן, תן לך. אתה רוצה משהו לשתות אולי? אולי איזה משהו לאכול לדרך? אולי איזה בקבוק מים? זה מחי יותר מהכסף. שיש מי שמעריך ויודע, אני כאן עולה, דופק בדלתות, לא מסתכלים עליי כמו איזה נבח. אלא אדרבה, בוא תיקח, תשתה. והרמב״ם זה יותר לפי מהכסף, החיוך, הדיבורים, האהבה והאחווה, לשמח את העני. הנה מוריי ורבותיי, חיים קראוזר התראה ברכבת יהודי שבור, שבור, שומע באוזניות השיר בדד, על פי הזוהר. אמר לו, שומע שאתה שומע בדד, אבל אולי תעבור לשיר השני, אין לך מספרות מה עובר אליך, של הרב גולה. תגיד לי, מה קורה איתך, צ'ימיגי? אמר לו, אל תשאל. ערירי בעולם, לבד, נשבר לי כבר דוד. אין לי חיים. מגיל 5 לא ראיתי יום טוב. בוכה, בוכה, אמר לו, בסדר, לא נורא, לא נורא. יש לי גמח, אני אעזור לך, מה הגמח? אין לי מה לאכול. אמר, יש לי גמח, יש לך גמח. מה מביאים בגמח? אמר, לא אוכל לשבת. אמר, טוב, תזמין לי מגש עופות. מכירים את אלה שאין להם מהטקט, מגש עופות. אני פעם אחת עזרתי לאיזה משפחה אצלנו בבני ברק. לא אני, אני הייתי מתווך, כן, בין התורמים. טוב, אז התורם היה רצה בעילום שם, אז אמרתי לבן אדם, שמע, תביא לי רק את
את הפתק של הקנייה, אני אעביר את זה לתורם, ויש מי שיקנה. אז אשתו של העני כביכול של עסקה, עשתה לי רשימה של מכולת, רבותיי. זה רשימה היא עשתה לכל החגים של השנה. קיצור, היא התחילה ממוצרי מזון, עברה לקפואים, משם לא צוחק, עברה להלבשה, כן, אפשר גרביים לילדים ודברים כאלה, משם היא עברה לדיסקים, לדיווידי, של גרובייס לילדים, חבורת מצוות, נשמור ולעשות, כן, חסם בימי, בן אדם עושים לעשות קניות לשבת, דיווידי, זה צחוק. טוב, בקיצור, לא משנה. הוא שמע, אמר, טוב, תזמין למגשי דופות, אני אוהב סלומון, אשתי אוהבת מוש, בסדר, אנחנו נסתדר. היי ורבותיי, הוא רושם, הוא אומר לו, טוב, אין שום בעיה, מה המשפחה? מה זה אומר לו את השם של המשפחה? זמבולוביץ'. אמר לו, בחייך. תגיד לי, יש לך קשר לנחמן זמבולוביץ'? אמר לו, בטח. חבר של יעקב יעקביאן. חדן, אם לא זה בהלכה ש... לא, בטח. אמר לו, תגיד לי רגע. מי זה הסבא שלך? אמר, סבא שלי. טוב, עכשיו הוא לא יודע איך להודיע על זה, כן? איך הוא יודיע לו כזה דבר, אתם יודעים? הפעם זה חד $5 מיליון. אז אמרו שהוא אדם חלש וצריכים פסיכולוג להסביר לו את זה, שהוא לא יתעלף. סביבי פסיכולוג, פעם פסיכולוג אומר לו, תשמע, אם הייתי אומר לך עכשיו שזכית ב500,000, מה היית עושה? הוא אומר, או, הייתי שמח. אם הייתי מבשר לך עכשיו במיליון, הוא אומר, או, איך הייתי שמח. 2 מיליון, הייתי קופץ באוויר. 2.5, בכלל, 2 דירות, 2 בתי מדרש. תגיד לי, אומר לו הפסיכולוג, אם הייתי עכשיו אני מבשר לך שזכית ב$5 מיליון, אמר לו, ישר נותן לך חצי. פסיכולוג מת. קיבל התקף, לא עמד בזה. צריך להודיע לבן אדם, רבותיי, שיש לו 12 מיליארד. בשוויץ. רבותיי, וואי וואי וואי. אמר לו, פחיים, הייתי אומר לך שזכית ב-12 שקל, אתה יודע, הוא היה אני צריך להתחיל אותו מההתחלה. ואם זה $12, ואם זה 12 אלף, עד שהגיע 12 מיליארד, כמעט מת, חזר לחיים, ראה את האור, יאללה. אמר לו, תודה רבה לרב, שם הכוח שחייד אותי, נתן תרומה יפה לגמח. לפחיים קראוס וירד הגיע לה בסמדרש ואמר, רבי ישי, רבי ישי, זה רק הליטאים שלהם, את המוסר הזה. רבי ישי, אני שואל. הוא עשיר גדול, אה? אבל מתי הוא היה עשיר? בשנים האחרונות הוא היה נקרא עשיר או נקרא עני? היה נקרא עשיר או עני? הוא היה עשיר. הוא היה עשיר. היה חסר רק דבר אחד. הוא לא ידע שהוא עשיר. הוא לא ידע, הוא לא ידע, רבי ישי, זה החטא הגדול של האדם, שהוא לא יודע איך אמר בלעם, חטאתי כי לא ידעתי, אומר הגאון, החטא הגדול של האדם שהוא לא יודע, חטאתי כי לא ידעתי. כל העניין בעבודת השם זה לדעת, אתה כבר בא להתפלל, בוא תדע מה זה תפילה, אתה בא ללמוד, בוא תדע מה זה ללמוד, ידעתי, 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 הנני ביותכו, אוי ואי ואי לבד, ידעתי, זה עיקר עבודת השם לדעת. שמע שיעור תורה, מה יצא לי מזה? קדימה, מה המסר? כל השיעור היה נחמד, היה יפה, מה המסר? מה יצא? ידעתי לדעת. וואי ורבותיי, זה היסוד הגדול שצריכים ללמוד אותו כמו שצריך. ואם את היסוד הזה נדע ונבין, הצלחנו. עכשיו נבין את הכל, אני רוצה לסיים עם שרה. שחלנו בתחילת השיעור. שרה מאמינה באלוקים? בטח. מתפללת מעל הטבע? בטח. אפילו שהיא ראתה ואדוני זקן, והסברנו על פי האריזה שכביכול זה הולך לשכינה? בטח, האמינה. הכל מצוין. אז אם כן, מראי ורבותיי, למה היא צחקה? היה סיפור. אפשר לה מקמינקה. הייתה לו בת שלא זכתה לפרי בטן. לא זכתה לפרי בטן. והנה, הגיע לעיר רבי רפאל מברשת, אחד מגדולי עולם. אמר לה, ביתי, לכי לרב. לכי לרב, תקבלי ברכה. היא הלכה אליו, הרב, אין לי ילדים, אני מתחננת, רוצה ילד. אמר לה, תהי בשמחה. תהי בשמחה. היא באה לאבא שלה, אמר לה, אבא, הרב אמר שאני בשמחה, ילדים. אמר לה, אמר, והוא צודק. זה כתוב בתורה, בנביאים בכתובים. בתורה כתוב מפורש. למה זה צריך רק 10? והנה בן 10 אשתך. בנביאים הכתוב, רוני יקרה לא ילדה. רוני יקרה, תסבירי, את יודעת למה? כי בגלל זה את לא יולדת. רוני יקרה, את לא בשמחה, את לא יולדת. רוני יקרה לא ילדה. ובתהילים הכתובים הכתוב, הם הבנים שמחה. הללויה. רבותיי, אומר אבשלום מקמינקה,
אתה יכול לשים את זה פה, זה יעזור לך, חבר לך, תזכור את זה. אומר רב שלום מקמינקה, שהתביעה על שרה רצתה שרה לעשות סגולה. שרה רצתה לעשות סגולה, זה הכל. למה היא צחקה? כי שרה ידעה את הסגולה. שרה ידעה שסגולה לילדים הזה, שמחה, פרסה לסמוח. אז עכשיו מובן ששרה היה לה אמונה, בטח, התפללה, ילד ילדי, שמע גם שיש כזאת סגולה, עשתה. אז מה התביעה עליה? התביעה על שרה, שרה. אחת כמוך שחיה באמונה של תפילה, שעל ידי הכוח של התפילה יכולה להפוך את הטבע, אחת כמוך מחפשת סגולה. הקודש ברוך כעס על שרה, שרה, מה עלך ולזה? הרי את כזאת עמוקה, שלך יש תפילה ואת מאמינה שבתפילה זה מעל הטבע, את צריכה סגולות? לא צריכה סגולות. יש הרבה סגולות, שים שום בגרביים, שים דר גמוש בכובע. הסגולה להרחיק את האנשים מעליך, מהסירחון. לסלק מזיקים רעים. גם מזיק נחנק. שום בגרביים. עוד שום ועוד בגרביים. וגוג ומגוג. רבותיי, אבל אדם שיש לו אמונה, סגולה זה דבר יפה וגדול. אדם שחי באמונה וחי בשמחה וחי בתפילה ומאמין שבתפילה הוא יכול לעשות בעל הטבע. ואם אדם לא מאמין בתפילה שיכול לפעול מעל הטבע, התפילה חסרה, תפילה כל כולה אמונה, למה זה צחקה שרה? הלו, היא צוחקת, הרי היא אין לה רכב, היא מתפללת, ריבונו של עולם, ילד, ילד, מה ילד? אין לך בית ולד? אין לי בית ולד, זה לא בעיה שלי, זה בעיה של אלוקים. אלוקים שעשה אותי בלי בית ולד יכול להבין בית ולד, איך? לא יודעת. מה, בעלי אין לה אמונה? מה, בעלי אמר לו הקדוש ברוך הוא על אברהם, קח בני את ביתך, את יחידך, אשר אהבת, עלה ולעולה. אין לה אמונה, יש לו אמונה. יש או אין? בטח שיש. נו, ואם יש לו אמונה, יש לו אמונה חזקה ביותר לבעלי. ופתאום אומר לקודש ברוך הוא, הרי אמר לו השם יתברך ביצחק יקרא לך זרה. מי דרגי שאני אשחת? רגע, אם אני אשחת, איך יקרא לי זרה? הרי ביצחק יקרא לי זרה, אני אשחת, איך יהיה? אברהם אומר, אני אשחת ויהיה לי זרה. איך, ג'ונם, איך, אתה שוחט, הוא הולך, הוא נפטר. לא יודע, השם אמר, נגמר. עכשיו, עלה הוא. אבל אברהם חשב שזה השריטה. הנביא כותב, לא ציוויתי ולא עליתי על ליבי. רבותיי, למדנו יסוד גדול היום. לא מספיק לדעת. צריך חיבה יתרה נודעת. לא מספיק להיות דתי. חצי דתי, חצי לפי דעתי, דתי לא ני. אני דתי, אבל יש לי פייסבוק. נו, מה רע? יש משהו, יש רק 12 חברים עכשיו שומעים. א', יכולים לבוא לפה, ב', יש דיסק, ג', מה דעתך על א' וב', ד', כל התשובות נכונות. כל התשובות נכונות. רבותיי, היי, פייסבוק זה לחילונים. חרדי זה לא שייך אליו. אתה עם השם עד הסוף. מושון, שלא יסרפו לך את הפנים. הקודש ברוך הוא זה לא ביטוח לאומי. כל שנייה קופצת תמונה ואתה עושה... כאילו מעביר אותה. למה יש אנשים לידך? ואתה כותב אפליקציה, תקף השוב. שוב השוב עליך כעת חיה ופצצה. הלו! אלוקים זה לא ביטוח לאומי, רבותיי, אני מזכיר לכם. צריכים לזכור טוב טוב. אתה יכול לעשות מה שבא לך, גמרא מסכת ערובין, נון דלת. על מעדן, דמיה כבי לולה, כמו קניון, כך, כך, כמו אשתך, מגלחת את המדפים, פלאק, פלאק, פלאק. בסוף יש חשבון, חביבי, גם את הקופאית וגם את הרוסי בסוף. חשבון, בבקשה, ג'ונה. לא ג'ונה, איזה חשבון, בבקשה. תביא פה חשבון, אני רוצה קורע אותו. אם לא, אני קורע לבלב שלך. זה כאן, לרוסי, השומר דימה. אתה יודע מי זה דומה? זה פרסומת לדומה הדימה הזה. רבותיי, בוא ניקח את החיים ברצינות כבר. בוא נגיע לשיעורי תורה נורמלי. בעלי בתי אם יש שיעור ביום חמישי או לא, בעלמה הוא בקניות. שופינג. ויש כאלה, הוא הופך חלות. שם סינר, כיס דה קוק, הוא הופך חלות. אבל לא, ביטול תורה, יעפו אותך בגחלי רתמים, צדיק של אבא. שב על הפלטה בשבת, תתחיל להתרגל, צדיק. תתקשר אליי בעזר מציון, הלו! אלוקים לא פרייר. להתעורר! אבל בשמחה. שם יתברך יזכה את כולנו. להתקדש ולהתאר, ללמוד ולמד, לשמוע ולעשות לכן ירצות למר אמן. תודה רבה על ההקשבה.
חיים.